שלג מארץ אחרת. כתבה ריקי זקן. חברתי נסעה לארץ אחרת, שם הכל לבן, היא מספרת. שלג לבן צונח בשקט, אין עלים ירוקים, רק עליה שלכת, וצריך לפלס את הדרך. חברתי שמחה בארץ אחרת, עם לבוש מיוחד, היא יוצאת לטעום את השלג. היא לא מתרחקת, השלג מאחורי הדלת, היא אומרת. יוצאת אל השלג הלבן, מעליו ענן אפור, מושיטה שתי כפפות ומריחה את הכפור. הסנאים מצטטרים ולא עוברת ציפור, רק שלג שקט ברחוב. חברתי מספרת על השלג הטוב. פתיתים לבנים נופלים ברכות מן השמיים, פתיתים קטנים של מים קפואים נוצצים את קו האופק חוצים. מישהו בטוח פיזר אבקת פיות לאוויר הפתוח, אבקת פיות שלא עפה עם הרוח. השלג צונח עגול וקפוא, חברתי מספרת על שלג קסום. גשם בחלון, כתבה ריקי זקן. הנה לי הרוח באה, לי נושבת, לי היא שרה. הנה באה רוח והביאה שערה. כמה טוב להתבונן מן הצד, מהחלון, לשמוע את הגשם יורד בשיטפון. כמה טוב להתבונן בשערה מן הצד, להיות ליד. הנה לי הגשם הנחמד, יורד עדין ודק, כמה טוב להביט בו מן הצד. להיות עטופים בחום ולנפנף לגשם לשלום.
ערב בפרדס, כתבה ריקי זקן. ירד לו הערב חלחל ונוצץ, ירד לו הערב על כל הפרדס, והיו עננים וכעת הם אינם, כוכבים באו להראות את עצמם. אשכולית נפוחה מן העץ צנחה והזמינה חבריה המתוקים והטובים לצנוח הערב מן העצים. צנח לו תפוז, צנחה קלמנטינה, פירות הדר הצטרפו לקונצרטינה. יחד עם אשכולית נפוחה, לימון צהבהב ומנדרינה הפוכה. פירות הדר מתוקים וטובים התאספו בפרדס מעט רטובים. כי יש גשם בחוץ ורוח לא נחה, ואשכולית מן העץ צנחה צועלת משמחה. הזמינה את חבריה ברינה וגם את שבלולי הגינה שהצטרפו נא לקונצרטינה. והערב כחלחל ונוצץ, יש מסיבת פירות הדר היום בפרדס. פרח גיבור, כתבה ריקי זקן. לו היית פרח, היית מבין את שפת הפרחים. לו היית פרח, היית פרח מזמין. בואו ראו, גבעול ירוק צומח, היית אומר שאתה פרח שמח. הוא מראה לכולם את הצבע שלך המיוחד, וריח כמו שלך אין לכל אחד. לו היית פרח, היית בשקט מביט איך מתחלפות ארבע עונות. ובשקט נהנה מהעונה הזו ומהעונה הזאת, ומזג האוויר היה משפיע עליך פחות. כי להיות פרח זה להבין שפעם היית זרעון שעובר לו הזמן ללא שעון. וכל יום אתה צומח עוד קצת, כל יום צומח מעט. ובא השמש, אתה נובט, גובע, ועדיין מתלבט. ובא הגשם, מחלחל, ואתה גדל.
היית פרח שלא שואל, רק על הטבע מסתכל ומתפעל. בכל מזג אוויר מטייל, בלי להתלונן על החום, על הקור. כי אתה פרח גיבור. יום נעים, מעט ריקי זקן. מי מביא את הרוח לשרוק באוזני? מי מביא את הרוח להנעים את זמני? לפעמים הרוח משתוללת וחודרת אל הגוף. לפעמים הרוח מבקשת שגם אני תעוף. ונשרוק לנו שנינו שריקה מיוחדת, כזו אחת ארוכה שהרוח אוהבת. תמיד הרוח שוכחת ותמה שערה. מי מביא את הציפור? מי נותן את השיר במקורה? מי מביא אליי ציפור כאשר תמה הכרה? מי מביא ציפור אל עדן חלוני? מי מביא ציפור להנעים את זמני? ציפור אהבה, איזו חביבה, מבקשת שיעוף, אבל אין לי כנפיים בגוף. ציפור אהבה, איזו חביבה, תמיד יודעת את הדרך, איך באים, מתי חוזרים, העננים לה מספרים. מי מביא עננים לטייל מעליי? מי מסיע אותם? לפעמים הם נראים נוחים, לפעמים קודרים והפוכים. איך זה שתמיד העננים שמחים? מי מביא עננים טובים אל העולם? ומדוע זה לא כולם רואים אותם? מי מביא לך פרח? מי ממציא את הריח? מי בא את זמנך להנעים? קח חיבוק, כי זה נעים.